קאבה, תביאו לי נציג קאבה לפה. קאבה, קאבה לפה, נציג קאבה. קאבה, זריז אליי. מפקד קאבה לפה. אליי, קאבה. אמיר. קאבה. יש לכם חופשים פה. מספרי ברזל. אם יש לך דיסק ניתן גם. חובשת? הנה חובשת פה. אלונקה, תביא אלונקה. תהיה מוכנה. מיכאל, יש לכם אלונקה פה? יש אלונקה באוטו? תביא אלונקה.